Yeah. מה זה כסף? המפתח להכל. היכולת לנסות לעלות בלי הפחד מליפול. זה הדרך לישון, לאכול, לזהן ולהסתיר. זה הדרך להרוג מישהו שאתה אפילו לא מכיר. לקנות אמון, לקנות שמחה, לקנות העיר. ללמד כל בן זונה שרק תרצה להאריך פתאום אוויר. זה לטוס בכביש מהיר עם עקיפות על השוליים. זה לגרום אפילו למצלמת מהירות למצוץ לך את הזין. זה לקנות מה שאין כדי שיהיה לך בספר. זה לטוס לכל חור בעולם כדי שיהיה לך מה לספר. היכולת לשים זין כי אין צורך בחבר. לקנות לך מישהו שיגיד לך בוקר טוב שאתה מתעורר. לקנות בריאות, לקנות צבא שישמור מה שבנית. לקנות צבא להגנה על הצבא שכבר קנית. לקנות לך ענית או סשה או את שתיהן. להקים את טופק לתחייה, להשלים ביניהם מיניהם וסטן. הייתי מגלה עולם אם רק היה לי תופס סירה לתוך הים. אם רק היה לי מזיין את השכל לחינם. אם רק היה לי אבל בבוקר אני קם לא כמו שבא לי. הדרך היחידה בלי צורך לשום שאלה. לקנות לך נשים ואיזה שר בממשלה. לקנות לך בקבוקים להתמכר לאשליה. לא ללקק יותר לפלצני ופלטונה. לפעמים אני מרגיש קרוב אל התשובה. וכשיש תקווה תמיד מגיע המכשול הבא. אעבור אותו נשבע, תקראו לי משוגע. אני אשבור אותו עם הראש גם אם אני אמות ישר. ואני כאן למרות שאין כבר אמונה לכסף. החיים שלי מתקדמים עם כל הצער והעצב. ובעצם נמאס לחיות פשוט בלי התקדמות. אז או שאת אשר או שבדרך עמוד.